קיבלנו תקציב לצלם תוכנית טלוויזיה. אני חושב שיש לך הרבה בעיות בחיים. ואני יכול להיות הקואוצ'ר שלך? יש בעיה, תסתכל על עצמך. אלעד צפני, אלעד צפני. קבענו לעשות יום קואוצ'ינג. אתה יודע מה? לא מרים אותך, תעלה לבד. נו, אני עולה הביתה. עד עד. המגרש משחקים של מבוגרים, אמרנו. אני עושה איתך התערבות, תקשיב טוב. אני לא אכפת לי איך אתה עולה לקיר הזה. לא אכפת לי. אין סיכוי. אני ראשון? טוב. די. בלי. אתם לא רוצים לשתות כלום כבר? אני אלנה. תגיד איפה את החומר הלבן הזה, טל כזה? למרוח ולעשות פור, זה מיוחד. זה הצ'אלנג', זה הלבן. אלעד נגדי. הצידה. כן. לא, לא, לא. חסר לי עוד דווקא. חסר לי עוד דווקא. בוא. הכל פה רחוק לי מדי. לא, לא ככה. לא, אמיתי לא ככה. טוב מאוד. וואי, באמת התאהבתי. אני לא מזיע. תביא את ה... אני צריך עוד קרם, אבל לא דווקא אני צריך. איפה קונים קרם כזה? יאללה. ככה, יאללה. וואה! אז למטה, אז למטה. זה לא נחשב. לא יכול. אחד וחצי. יאללה. הלאה. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. מה, אתה סופר לו כאילו? כן, שבע, שבע. שעון קיץ, שבע, ושע. הלאה, תתחיל. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, עוד אחד, עוד אחד. יואו! זה כבר מתנשא. זה כבר מתנשא. לעשות אחד זה מתנשא. נפתעת. שבוע הבא. נראה לי שמגיע לה להיות בהיכל התהילה. אדם ברוטמן, טים טומי, פרקור, ספיידי. ספיידרמן. אני אחרי זה רושמת שלי לבד. אלה! יאללה, מה איתי? אתה... הקיר הזה, אתה? כן. יאללה, בוא, בוא, יש לי קיר אחר בשבילך. בוא, מה? בוא תראה. אתה בטוח שיראו את זה פה? בטח, בטח, כולם מגיעים לפה בסוף. אוקיי, עכשיו תחתום את שמך. בבקשה. אני אחתום אחרי, הכל טוב. אתם יודעים מה היה פה קודם, אח שלי? מה? אתה יודע מה היה במקום הזה? מה? זה היה כלב. זה הכלב? נכון, זה הכניסה האחורית פה. זה הכלב. זה הכלב? זה הכלב. ומה יש בחתול? אני אראה לכם, יש לי מפתח. די, די, חייב לראות את זה. לא מאמין, אתה יודע שפה התחלתי את הקריירה של בחיי הלילה. מה זה? בחתול והכלב. היה מחופש ל... רק מעגל. היה מחופש ל... עבדתי, עבדתי, אחי. רגע, מי הבעלים של הנכס המטורף הזה שלא קורה בו כלום? הייתי ילד בן 19, תמים. תמים, באמת לא ראיתי כלום בחיי, נכנסתי לפה, משם היסטוריה, הפכתי לכלומניק שאני היום. מחופש למה היית פה על הבר? מה, אלעד? איזה תחפושת של מה? אני אראה לך, הייתי זין מזמר. עם הכיפה והביצים והכל. תראה איך גדלתי מאז. בוא נעשה תמונת זיכרון על הבר. יאללה, אלעד, תעמוד פה אבל. אל תהיה זין, תעמוד פה, נהי. עשה לי גם תמונה, למה הוא אידיוט. דברים מהאופי, פתח לנו, רק תחילת הקורצ'ים, לא דווקא נמצא. אני אשמח אם לרופא שתי הפעם יהיו שתי ידיים, בסדר? אחי, אני לא יורד לבנק. אל תרד לבנק, רוצים ממני פאקס. רציתם שאני אשלח לכם פאקס? הנה הפאקס! הנה הפאקס! היי כבר 2022, מה פאקסים כל הזמן?